צין החליטה, כחלק מהמסע הדיגיטלי שלה, להטמיע את חבילת אופיס 365, כולל הטימס, כולל סקיוריטי, בכל העולם. עכשיו צריך להבין, צין היא חברה גלובלית, פרוסה במעל 100 מדינות, כ-170 סניפים ברחבי העולם, מעל 4,000 עובדים. היינו עם סביבה יחסית מיושנת, הזדקקה לשדרוג, ולמעשה המעבר ל-365 נתן את הדחיפה שאותה רצינו לשלב פתרונות ענניים. על מנת לעזור לצין באתגר של מעבר מסביבת און-פרם מיושנת לסביבת ענן מודרנית, מייקרוסופט למעשה אפשרה לצין לעבוד לתקופה מסוימת בצורה היברידית ולעשות את המעבר באופן הדרגתי לאלפי עובדי צין בארץ ובעולם. המעבר ל-365 מאפשר לנו לעבוד בסביבה מתקדמת שמתעדכנת על בסיס קבוע. מה שעוזר לנו לתת מענה לאיומים המתקדמים ביותר ולמעשה לשמור על רציפות עסקית של הארגון. זה להפוך את הטימס לפלטפורמה של קולבריישן, שצוותים עובדים הרבה יותר טוב אחד עם השני בתוך הפלטפורמה עצמה. בעצם הטימס מאפשר להם לשמור על תקשורת פתוחה בין העובדים והמנהלים, לעקוב אחרי משימות, להגיב תוך כדי תנועה. בתקופה של קורונה, שכולם מרוחקים אחד מהשני, הטימס בעצם אפשר לתקשורת להיות הרבה יותר זורמת. מייקרוסופט 365 וטימס באופן ספציפי למעשה מייצר אימפאוורמנט לעובדי צים, לשתף אחד את השני, לעבוד יותר טוב אחד עם השני, לעבוד הרבה יותר טוב גם עם השותפים וגם עם הלקוחות. מייקרוסופט הפכה לשותף אסטרטגי לצים. המחלקה הטכנולוגית שלנו, ביחד עם היועצים של מייקרוסופט, עובדים בצורה מאוד מאוד צמודה. בשילוב עם אנשי מקצוע ממייקרוסופט ומצד השותפים, שעזרו לצוות של צים, גם מבחינה טכנולוגית וגם מבחינת ארגונית, לנהל את השינוי. עד ההטמעה של הפורטל הארגוני, בעצם היו לנו כל מיני הבים. בהטמעה של הפורטל הארגוני, בעצם מרכזנו את כל ההבים לפורטל אחד, שיושב על ה-365. הרחבנו את הפעילות באז'ור, הטמענו קוברנטיס, הטמענו מערכות artificial intelligence בענן, וזה עוזרנו להפוך את צין מובילה טכנולוגית בעולם הספנות.